השמאל טוען שמלחמת יום כיפור לא הייתה מלחמת אין ברירה, ושאפשר למנוע אותה אם רק היינו מסכימים להצעות השלום של סעדת אחרי שנגמרה מלחמת ההתשה. הימין טוען שאפשר למנוע את המלחמה, או לפחות לצמצם את הנזק שלה באופן משמעותי, אם היינו תוקפים במתקפת מנע. שתי הטענות האלה פשטניות ולא נכונות. אירחנו בפרק הזה את פרופסור יואב גלבר, חוקר שחקר במשך כ-50 שנים את מלחמת יום כיפור. הוא היה עוזר מחקר בוועדת אגרנט, ויודע על התחום כנראה יותר מכל אדם אחר. אז הצטרפו אלינו לניתוח מעמיק של ספרו המעולה של יואב גלבר, רהב, העוסק בשלוש השנים שקדמו למלחמת יום כיפור, כדי להבין קצת יותר על המלחמה הזאת, וגם על כמה חבל שאין לנו עוד מנהיגים כמו סעדת, שהיה גאון אסטרטגי שהצליח לחלץ מידי מדינת ישראל את סיני לאחר המלחמה. על המשמעות, פודקאסט פילוסופי פוליטי. שלום, והיום בפודקאסט על המשמעות אנחנו, יש לנו הכבוד לארח את פרופסור יואב גלבר, מחבר טרילוגיית הספרים ממלחמת ששת הימים ועד מלחמת יום כיפור, ממש עד הצהריים של המלחמה, והספר האחרון נקרא רהב, והיינו שמחים לפתוח בשאלה הזאת. בעצם יש את הלקח הימני מהמלחמה, שזה חבל שלא תקפנו קודם, והוא לקח כנראה ילדותי. כמעט כמו הלקח השמאלני שאומר, אם רק היינו מקשיבים להצעות השלום של סעדת, היינו מונעים את המלחמה. ואתה מקדיש את הספר הזה, את רהב, בעצם גם בשביל להוכיח שהצעות השלום של סעדת לא היו הצעות שלום, ושגם לא היה אפשר לקבל אותם. כלומר, אפשר להגיד שהלקח השמאלני, על פי ההוכחות שאתה מביא וקטעי הפרוטוקול, והיית גם חבר בוועדת אגרנט, אז נחשפת לחומרים. לא, לא הייתי חבר, חץ וחנילה. היית עוזר, עוזר מחקר, עוזר מחקר. כלומר, נחשפת למיטב החומר שיש למדינת ישראל להציע. בעצם הבנת שלא היו הצעות שלום רלוונטיות מסעדת בתקופה ההיא, ולא היה ניתן להיענות להם. אתה תוכל להרחיב על הנושא הזה? כן. תראה, יש איזו טענה כאילו מצרים הציע שלום, וישראל דחתה אותו. עכשיו, הטענה הזו נסמכת, אני לא הייתי קורא לה משמאל. אני לא בטוח שאני מודע לנטיות הפוליטיות של מי שטוען אותה, או כל מי שטוען אותה. אבל הטענה הזאת נסמכת בעצם על שני אירועים. אחד שהיה ב-1971, כאשר לתקופה קצרה התחדשו שיחות יארינג בעקבות היוזמה האמריקאית שסיימה את מלחמת התשעה. אנחנו קצת משכנו את זה בגלל הקידום הטילים המצריים עד דצמבר 1970, ואז הלכנו לשיחות, ובניגוד לסיבוב הקודם של שיחות יארינג, ששם הוא עבד בצורה נוקשה לפי המנדט שלו. המנדט שלו היה לאפשר, לעודד שיחות בין ישראל למצרים, לא לתווך ביניהם. שיחות ישירות. ישירות אתה אומר, זה לא כתוב. נעשו שם כל מיני וריאציות של כאילו ישירות, נוסחות דוס, חבל להיכנס לפרטים האלה. בסופו של דבר זה לא הוביל לשום מקום. עכשיו, הוא פברואר 1971, הבין שזה דדלוק, זה מבוי סתום, והוא ניסה לפרוץ אותו על ידי זה שהוא הציג שאלונים למצרים ולישראל. את המצרים הוא שאל האם אתם מוכנים לשלום, ואת ישראל הוא שאל האם אתם מוכנים לסייט לגבולות 67. אנחנו לא מדברים על בין ישראל ומצרים, אנחנו מדברים על סך הכל מלחמת ששת הימים, והשינויים שהיא חוללה. המצרים אמרו, כן, אנחנו מוכנים לשלום. ישראל לא השיבה, אלא אמרה, קודם כל אנחנו רוצים לדעת למה המצרים מתכוונים כשהם אומרים שלום. כי ידענו מה הצד המצרי נשאל. בוודאי. הם גם ידעו מה הם ענו. רק הם אמרו, אנחנו רוצים להבין מה זה שלום. עכשיו, למצרים הייתה תפיסה אחת של שלום, לישראל הייתה תפיסה שונה לחלוטין. והעניין הזה הגיע למבוי סתום, הבינו שלהסדר כולל, כי זה מה שיארינג דיבר עליו, אין אפשרות להגיע, ואז האמריקאים, בעצם הראשון שדיבר על זה היה דיין, ואחר כך כאילו סעדת ברך על זה, והאמריקאים התחילו לחתור, מחלקת המדינה, להסדר חלקי.
עכשיו שוב, גם במושגים האלה יש הבדל בין התפיסה הישראלית לתפיסה המצרית. דיין כשדיבר על הסדר חלקי, אמר אנחנו ניסוג איזה מרחק, ואחר כך אלוהים גדול. המצרים הבינו שישראל תיסוג איזה מרחק, תיתן לזה חצי שנה של הערכת הפסקת אש, תיסוג שלב שני, ובסוף תגיע לגבול הבינלאומי. וזה ישראל לא הייתה מוכנה להתחייב לפני התחלת מסע ומתן בכלל. מה אכפת למצרים להגיד, אתם רוצים לסגת, תסגור. מה, הרי להרוויח כמה קילומטרים זה דבר נחמד. מפני שהם חשדו שזאת תהיה הנסיגה האחרונה. למי אכפת? אבל אם אתה יכול להשיג את הישראלים אפילו מטר, תשיג אותם מטר, ואז עוד מטר, שיטת הסלמי, לא? לא, זה החוכמה שלך, לא של המצרים. המצרים הבינו שאם ישראל תיסוג, זה יהיה הקו הסופי. מה זה הבינו? הם לא הבינו, הם חששו מזה, הם פחדו מזה. הם לא היו משוכנעים אז, רחוק מזה, שהם מסוגלים להזיז את ישראל בכוח צבא. עכשיו, היה הבדל גם בין מה שהמצרים חשבו על מרחק הנסיגה, לבין מה שדיין חשב עליה, לבין מה שהצבא וגולדה חשבו. זה שלושה תחומים שונים. המצרים חשבו עד הצד המזרחי של מעברי הג'ידה והמצרים, כלומר לכיוון ישראל, וזה מבטיח את התעלה. דיין היה מוכן פולבק פוזישן לסגת לצד המערבי של המעברים, וסעדת אמר, אם אתם תשבו בצד המערבי של המעברים, אז אתם תוך שעתיים חזרה בתעלה, וברלב בכלל היה מוכן לסגת איזה כמה קילומטרים, עד ציר החתם, משהו כזה, וגולדה קיבלה את דעתו. אז כל התרגיל הזה של 71 הוא לא הצעת שלום ולא דיון על שלום, זה רק המחיש את הפערים בין הצדדים. עכשיו, ב-73 הסיפור הוא שונה. האמת שהסיפור מתחיל, מי שכתב על זה לא הלך מספיק רחוק כדי לראות מאיפה זה נולד, אבל הוא מתחיל כבר באפריל 72. סעדת, אחרי כבר כמה הוא, שנה וחצי, קצת יותר אפילו בשלטון, התחיל להבין מה את המציאות שסביבו. מצד אחד, מי שיכול היה לתת לו אופציה צבאית על ידי הספקת נשק, ייעוץ וכך הלאה, זה הרוסים. הרוסים לא יכלו לתת לו אופציה מדינית כי אין להם קשר עם ישראל. היו קשרים אבל חשאיים והם לא התפתחו. מי שיכול לתת לו אופציה מדינית זה האמריקאים, אבל האמריקאים לא מוכנים לתת לו את הפתרון המדיני שהוא רוצה. הוא עד אז ערך בפרוג'רס ולא התקדם בהסתר החלקי שום דבר. באפריל 72 הוא התחיל לגשש כלפי האמריקאים דרך ה-CIA איך ליצור ערוץ קשר בינו לבין הנשיא ניקסון דרך קיסינג'ר, שיעקוף את מחלקת המדינה ואת משרד החוץ המצרי. די דומה לערוץ שהיה בין גולדה לבין ניקסון, דרך רבין וקיסינג'ר, שעקף את משרד החוץ הישראלי ואת מחלקת המדינה. העניין הזה נסחב כמה חודשים, באמצע היה הסילוק של הרוסים ממצרים, ואז קיסינג'ר לא רצה להופיע כלפי הרוסים כמי שרץ ליהנות מהשלל, ובסופו של דבר לקראת ינואר 73 הם הסכימו שהנציג של סעדת ייפגש לשיחות חשאיות בניו יורק עם קיסינג'ר, והכיסוי יהיה ביקור רשמי שלו בוושינגטון ופגישות עם מזכיר המדינה ועם הנשיא, שבהם דיברו בלה בלה בלה, לא תכלס. אחרי שהוא ביקר בוושינגטון, הוא טס לניו יורק, ושם באיזה וילה בפרברים, ישב ליומיים שיחות עם קיסינג'ר. עכשיו, הוא לא הביא הצעת שלו, אלא הוא הציג לקיסינג'ר את העמדה המצרית, איך מצרים רואה את המשך התהליך. וקיסינג'ר אמר לו, זה נון סטארטר בעצם. אתה לא אומר
אתה אומר על מה הישראלים יוותרו, אתה לא אומר מה אתה מוכן להציע להם בתמורה. הפרטים כתבתי בספר, אני לא אחזור עליהם. מה שהם הסכימו אבל, זה כן לשמור על הקשר ולהיפגש פעם נוספת. קיסינג'ר שלח את חפז אסמאעיל לסעדת עם כמה שיעורי בית לאחים. מה תהיו מוכנים לתת בתמורה ו... באיזה קצב מדובר ומה יהיה היחס בין הסכם עם מצרים להסכם עם מדינות אחרות, וחיכה לתשובות. חייב לומר שבכלל כל היחס הפטרוני והמתנשא הזה מצד מצרים הם בנחיתות צבאית. הם לא בנחיתות צבאית, הם לא מרגישים כך. אוקיי, תסביר לנו בהמשך. הם בוא נגיד, הם מפחדים לחטוף מישראל אם תיפתח מלחמה, מבחינת חיל אוויר עדיף של ישראל, אבל הם אומרים, אנחנו דורשים ודורשים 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 בלי לתת בתמורה. מאיפה באה הפטרונות הזאת? לא, לא, אתה בנרטיב ימני, אבל אתה לא בהיסטוריה. התפיסה שלך את המצרים היא מוטעת. אתה תופס אותנו איך אנחנו ראינו את המצרים. זה לא איך המצרים היו. עם כל הוויכוח עם אלי דקל אפילו. זאת אומרת, זה לא שייך לוויכוחים ביניהם. תראה, אני אלך אחורה, יש פה עניין בסיסי שצריך להבין אותו. והוא לא תואם בדיוק את ההיגיון המערבי. אני בכלל מסביר הרבה דברים במזרח התיכון בפער של מנטליות או תרבויות. יש הבדל בין איך רואים סיום סכסוכים במזרח ואיך רואים סיום סכסוכים במערב. במערב מאז קונגרס וינה אחרי מלחמות נפוליון, סכסוכים נגמרים או בקניעה ללא תנאי, כמו במלחמת העולם השנייה, או בוועידת שלום שבה המנצחים מכתיבים את התנאים למנוצחים, כמו בקונגרס ורסאי אחרי מלחמת העולם הראשונה וכמה פעמים במאה ה-19. במזרח, סכסוך נגמר תמיד במעורבות של צד שלישי, פישור, גישור, בוררות, תיווך, תסתכל החל מסכסוכי משפחות וחמולות, אפילו בעולם התחתון הערבי של היום, ועד סכסוכים בין מדינות, איך נגמרה מלחמת האזרחים בלבנון, עם תיווך לסעודי. עכשיו, יש לא מעט היגיון בגישה המזרחית, כי מה היא אומרת? אם סכסוך ייגמר בהכרעה של המנצח, יחסי הכוחות פעם השתנו, ואז המנוצח יחדש את הסכסוך, כי הוא ירצה להחזיר לעצמו את מה שהוא איבד. כאשר הסכסוך מושג, או מסתיים במעורבות של צד שלישי, יש אוטוריטה נוספת וחיצונית, שדואגת שהוא לא יתחדש, זה אולי לא עובד תמיד, אבל זה עובד יותר. עכשיו, מבחינת הערבים, המצרים והאחרים, הם רצו שהאום, שיארינג, שמישהו יפתור להם את הבעיה. ישראל רצתה סגנון מערבי, יהיו שיחות ישירות והיא תחתיר. זה לא בא בחשבון מבחינתם של המצרים, מבחינתם זאת הייתה קניעה. ולהיכנע הם לא הרגישו את עצמם מספיק חלשים כדי להיכנע. ולכן הנרטיב שלך הוא קצת בעייתי, אתה מייחס להם חשיבה שלך. הם לא חשבו כך. הם גם לא ראו את עצמם נחותים. הייתה להם בעיה, כן, לכבוש את סיני. אבל להגן על התעלה, אין להם בעיה. ראינו מה עלה לצהל לצלוח את התעלה. פרופסור גבר, קודם כל לגבי מה שאתה אומר על החשיבה המזרחית, על המדיניות המזרחית, מערבית, לא המזרחית, מול החשיבה המערבית, זה אולי כן נכון כשמדובר על ערבים מול ערבים, אני לא בטוח שערבים מול לא ערבים ינהגו דומה, זה אחד. רגע, אבל דבר שני, אני רוצה רק להוסיף, אתה הלכת אחורה, ואני גם כן אלך אחורה ל-67, זאת אומרת, בעצם, הראייה, מה שהטרילוגיה שלך בעצם מדגישה, שאנחנו צריכים לראות את 67 עד 74, אולי אפילו עד 75, עד שממש פתחו את התעלה, צריך לראות את זה כסכסוך אחד מתמשך, ולא כמלחמות נפרדות. קודם כל הייתי מושך את זה עד 77. אוקיי, גם, אתה צודק מהחוץ. אני פשוט מדבר מבחינת הסכסוך התעלה צואץ, כי ככה זה נתפס בעולם, גם כן. אני חושב. אבל בוא נתחיל עם השאלה. ב-67, מלחמת ששת הימים נגמרה, ישראל כמה ימים אחרי זה מוכנה לוותר, מצהירה שהיא מוכנה בעצם בתמורת משא ומתן לוותר על רמת הגולן ועל סיני, על יהודה ושומרון, ואז יש כבר סיפור אחר, זאת אומרת, ישראל אומרת שתדון בנפרד.
ואנחנו מכירים את ועידת חרטום, אנחנו מכירים גם את 242 שבעקבותה התחילו שיחות ערים, אבל מה שלא נעשה מ-67 למעשה עד 74, הייתה הפסקת אש שנכפתה, זאת אומרת, כמו בכל מלחמות, הייתה מועצת הביטחון, כמו בהרבה מלחמות, אבל לא היה הסכם הפרדת כוחות ולא היה תחילת התהליך, זאת אומרת, הריב בכלל היה תחילת התהליך, פלוס באמצע נכנסת מלחמת ההתשה, שאתה גם כתבת עליה כמובן את הספר ההתשה, שגם עליה אחר כך היה צריך להסכים על איזשהו הפרדת כוחות, וזה לא קרה, אז אנחנו נמצאים פה באיזושהי תסבוכת מדינית, שהיא לא נורמלית. אתה צודק, והיא הרבה יותר לא נורמלית ממה שאתה מתאר לעצמך. כי בדרך כלל, הסיומי סכסוכים מאז שיש אום, זה שמועצת הביטחון מחליטה על הפסקת אש וחדרה למצב הקודם, ואז מתחילים לדבר. פה, מועצת הביטחון החליטה על הפסקת אש, היא לא החליטה על חדרה למצב הקודם. אני מדבר ממש ביוני 67, לא 242. אוקיי. הייתה הפסקת אש בגבול המצרי, אחר כך בגבול הירדני, בגבול הסורי, אף אחד לא דיבר על נסיגה. אחר כך, במועצת הביטחון גם, עם הרוסים לצד הערבים והאמריקאים לצדנו, אפשר היה להגיע לאחר, בטו. ואז התכנסה עצרת חירום של האום. גם היא לא הצליחה להגיע לאחרה ברוב של שני שליש. והתחיל מסע ומתן של חצי שנה עד ל-242. 242 לא מזכירה נסיגה, אין שם את המילה. היא גם השאירה את זה פתוח, היא אמרה, יארינג ינסה לעודד שיחות. כל אחד פירש את זה אחרת. יש פירוש ישראלי של 242, יש פירוש ערבי. האמת, 242 חדלה להיות רלוונטית מהר מאוד. כל הזמן נפנפו בה והזכירו אותה, אבל היא לא הייתה רלוונטית. רגע, אבל באיזה סכסוך בעולם באמת יושם העיקרון הזה של האום, שקודם כל נסוגים ואז מדברים? הרי בווייטנאם למשל, דיברו ואז נסוגו. בקוריאה? רגע, וייטנאם לא התנהל דרך האום. אוקיי. קוריאה התנהל דרך האום. איפה הוא נגמר? איפה שהוא התחיל? כן, אבל קודם היה שיחות. בקו הרוחב 38. אחרי השיחות, אבל לא לפני השיחות. מה? אחרי השיחות. לא, לא. ההחלטות של האום היו שצריכים לסגת ל... קו הרוחב 38, זה לקח זמן עד שנסוג, בסדר, על זה שוחחו, אבל ככה זה נגמר. בסכסוך בינינו לבין הערבים אין החלטה מפורשת, במקרה של לבנון יש, אחרי מלחמת לבנון השנייה, אבל 242 באמת לא רלוונטית, אף אחד לא יכול היה ליישם אותה, היא מלאה סתירות פנימיות. בוא נחזור רגע לענייננו, אני גם מנסה לחשוב, זאת אומרת, כשקראתי את הספר שלך, וגם ממה שאני יודע על התקופה, זה נראה כאילו, יש פה כל צד, אנחנו מדברים על בעיקר מצרים, ישראל, הסובייטים וארצות הברית, כל צד יש לו את האינטרסים שלו. קודם כל נשמח אם תפרט בראייה שלך, איך אתה מפרש את האינטרסים, מה האינטרסים של כל צד בנפרד, דבר אחד. דבר שני, זה נראה, שמצרים היא הצד הכי מחוזר בסיפור הזה. גם ארצות הברית רוצה אותה, אולי גם בשביל שליטה בתל הסואץ, וגם בגלל שמצרים היא המנהיגה של העולם הערבי, וברית המועצות גם כן רוצה את קרבתה של מצרים, גם בשביל תל הסואץ והספקת הנשק. מה, אם מצרים הייתה בעצם מחוזרת על ידי שני הצדדים? אני לא חושב שמצרים הייתה מחוזרת, אני חושב שמצרים חזרה אחרי שתי המעצמות. היא הבינה שכל אחת מהן לחוד לא יכולה לתת לה את מה שהיא רוצה. מה שמצרים הייתה רוצה זה הסכמה רוסית-אמריקאית שתיקפה על ישראל. תראה, המצרים לא חיפשו הסכם עם ישראל, הם חיפשו הסכם עם ארצות הברית. עם הרוסים עד הסילוק בקיץ 72 היה להם. היו לא מעט מתיחויות ביניהם, בספר אני סוקר אותן, אבל הבנה בסיסית, פוליטית, עם הרוסים הייתה להם. עם האמריקאים לא, מה שהם שאפו זה שהאמריקאים והרוסים יגיעו לאיזה הבנה, ויכפו אותה על ישראל. ועידות הפסגה הראו להם, או שהאמריקאים והרוסים לא מסוגלים להגיע להבנה, או שיש להם דברים יותר חשובים להתעסק בהם, וזה לא כך חשוב להם מה המצרים רוצים. ואז הם החליטו ללכת למלחמה, וקודם לסלק את הרוסים. בעצם התהליך שמוביל למלחמה מתחיל עם סילוק הרוסים. עכשיו, וזה אחת החולשות בספר, שאני לא נכנסתי מספיק להקשר הגלובלי של המלחמה הקרה, כי יש גבול לכמה אפשר להכניס לספר אחד וכמה אפשר לקרוא בו.
אבל הבעיה לא הייתה בין סביב המצרים, הבעיה הייתה בין הרוסים לאמריקאים. איך השפיעה הסגירה של תעלת סואץ? הרי ב-67 הם סגרו את תעלת סואץ? התרגלו לה מהר מאוד והקיפו את אפריקה. הרעיון של דיין, של הסדר חלקי, היה לפתוח את תעלת סואץ. עכשיו, הוא העריך שזה אינטרס רוסי, הוא חשב שזה לא אינטרס אמריקאי. הוא בסוף 70 נסע לארצות הברית, זרק את הרעיון, גולדה לא קנתה את זה לפני שהוא נסע, אבל הוא זרק לגשש, חזר בהתרשמות שהאמריקאים רוצים שהתעלה תישאר סבורה, אני חושב שהוא טעה. אבל לא נכנסנו לזה יותר לעומק. בשביל המצרים, התעלה לא הייתה יותר חשובה מלא להיכנע לישראל. ומה המשך האינטרסים של הצדדים? זאת אומרת, מה האינטרס האמריקאי, האינטרס הרוסי, האינטרס המצרי והאינטרס הישראלי? הישראלים רוצים כמובן שלום, סטטוס קוו ואיכו. האינטרס האמריקאי ואחריו האינטרס הרוסי הוא שהסכסוך במזרח התיכון לא יפריע לדטנט ולא ימנע הסדר בווייטנאם. ובאיזשהו מקום נכנסה שם לאיזה זמן והפריע מלחמת הודו פקיסטן על שהקימה את בנגלדש. אבל האינטרס במזרח התיכון הוא שיהיה שקט. עכשיו, מה ששניהם חששו, שיש גבול כמה אפשר להבליג ולא לחדש את המלחמה מבחינתם של המצרים. עכשיו, הרוסים החזיקו אותם קצר. קצר? אבל הם סיפקו להם נשק. הם נתנו להם נשק, אבל לא את כל הנשק שהמצרים רצו, ולא את מה שהמצרים ראו כתנאי הכרחי לחידוש הלחימה במשך רוב התקופה. מה למשל הרוסים מנעו? מיג 23, סקאד. סקאד בסוף הזה הם קיבלו, הם קיבלו אותו אבל מאוחר מדי. ערב המלחמה, הם לא השתמשו בו במלחמה. מיג 23 התאמנו עליו כבר בזמן המלחמה, אבל הוא לא השתתף במלחמה, הוא הגיע למצרים אחרי המלחמה. יש בלי סוף יש סוף, אבל יש לא מעט פריטים שהמצרים ביקשו ולא קיבלו, וסחבו אותם, ואמרו, רגע, אבל על זה תשלמו במטבע קשה, ועל זה בלי ה-50% הנחה שקיבלתם על דברים אחרים. הרוסים לא מיירו לשתם, הם ידעו למה המצרים רוצים, והם לא רצו שהם יצאו למלחמה. זאת אומרת, אין אינטרס רוסי במלחמה, ודאי לא מלחמה בתחום ישראל. ומטוסים ארוכי טווח, הם חששו, פירושו מלחמה בתחום ישראל. באוקטובר 71, כשסעדת מבקר פעם שנייה כבר במוסקבה, ויש לנו דרך האמריקאים את הפרוטוקולים שאנחנו נתנו להם מהשיחות האלה, אז סעדת מתחייב להם, אומר, אני לא אתקוף את ישראל בשטחה, ואני צריך את המטוסים האלה כדי להרתיע אותם מלתקוף בעומק מצרים. הוא לא בדיוק פחד, הוא רוצה שיהיה לו איזון. שר ההגנה שלו שם, התחיל ויכוח בין הגנרלים, אמר, יש לכם דברים יותר טובים שאתם לא נותנים לנו. זה לא היה מדויק, לרוסים לא היה את הכל. לא בתחום למד א', לא בתחום מטוסים, למשל, המיג 23, התעכב מכיוון שהחליפו לו את המנועים, עשו לו אפגריידינג, וזה הוציא אותו בכלל מהסדק גם של הצבא האדום, בשטיבות גוש ברית ורשה, לאיזה שנה וחצי, עד שגמרו להחליף את המנועים, והתחילו להחזיר אותו למערך. זה עיכב גם את המצרים. בצד השני, דרך אגב, ישראל גם כן, זאת אומרת, ארצות הברית שיחקה גם כקלף מיקוח בהספקת הנשק לישראל, עד כמה זה פגע בישראל? ודאי שארצות הברית שיחקה גם בפנטומים, אבל ארצות הברית הטילה אמברגו מהביקור של רוג'רס במאי 71 עד תחילת 72, עד תחילת 72 היה, הם סיפקו מה שהיה על המסכמים. הם לא היו מוכנים לחתום על הערכת תקופת ההספקה של פנטומים וכך הלאה. זה היה אמברגו. דברים אחרים הם כן שלחו. המטוסים הפכו לסמל בעיקר אחרי הפצצות העומק במלחמת ההתשה. רגע, אז אתה אומר שבעצם חוץ מ-69 שהייתה הספקת הפנטומים הראשונה, זה השאלה, מה שגם התווכחתי עם תמיר לפני התוכנית, פנטומים האחרים, הם השאו אותם בעצם עד אחרי המלחמה בעצם? לא, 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 לא.
נתן סמכו עוד הספקה של פנדומים, בסקאי אוקים? היה הסכם נדמה לי עד יוני 72 או אחת, יוני 71. את זה הם סיפקו. ביוני 71 זה נעצר, התחדש בתחילת 72 על כמות חדשה. לא על את מה שהיה מוסכם עליו ב-69 הם כבר גמרו לספק. אז על הכמות החדשה הם בעצם שיחקו והם סיפקו אותה? עד 73 הם סיפקו? הם שיחקו, עיכבו אותה כמה חודשים טובים. וישראל ידעה שזה משחק ושיחקה אותו. רבין הזהיר מההתחלה שהם יעצרו את המטוסים, הם ימשיכו לספק דברים אחרים. וגולדה אמרה שיעצרו בינתיים. אז ארצות הברית מתמרנת כמה שהיא יכולה. מה שקיסינג'ר רצה, קיסינג'ר רצה לפתור את הסכסוך. והוא רצה לפתור אותו כמו שהוא פתר אותו ב-77. וכמו שנגמרה המלחמה, הוא התחיל את התהליך. זה לא היה אפשרי לפני המלחמה. זאת אומרת, היה צריך ששני הצדדים ירדו מהעץ הגבוה שהם פיצו עליו לפני המלחמה, כדי להתחיל בכלל את התהליך. עכשיו, לפני המלחמה, המצרים הכתיבו לו אולטימטום, אנחנו רוצים שהעסק יתחיל ב-73. הוא אומר, זה לא עובד כך. ב-73 לא יקרה כלום. בוא ננסה לדבר על התהליך שבעצם הוביל למלחמה. כי בעצם סדאת באיזשהו שלב מבין שהמעצמות מעניינות, מעניין שמעניין אותם, זה הם עצמם. המשבר שלהם בוייטנאם, ומה שמעניין אותם זה הדטנט, וההרגעה ההדדית, והמניעה של מלחמה גרעינית ביניהם, וכל מיני דברים כאלה שהם אינטרסים כלל עולמיים של המעצמות הגדולות. פירוק הנשק קודם כל. פירוק הנשק, שוב, כל הדברים הבאמת חשובים, ולא איזה שתי מדינות קיקיוניות במזרח התיכון, עם יותר מדי כוח שרוצות עכשיו להסלים ולתפוס את הכותרות בחדשות. לא, הוא לא היה משתמש במילים שלך. לא, אני קצת מגזים, אתה יודע, כדי קצת להטריל. אבל סדאת מבין שמי שידאג לסדאת זה רק סדאת. ואז מה הוא עושה בעצם? מה התהליך התכוננות שלו למלחמה? בוא, אני אתאר לך את התהליך. באפריל 72, זה חודש לפני הפסגה הראשונה של הדטנט, סדאת מבקר פעם רביעית ואחרונה במוסקבה. יוצא משם בהרגשה שהוא מהרוסים, או שלרוסים חשוב יותר להגיע להבנה עם האמריקאים, מאשר לפתור את הבעיות של מצרים. הוא מחכה עד אחרי הפסגה, רואה שלא יצא ממנה כלום, ואז הוא עושה לעצמו חושבים, רגע, בשביל מה אני צריך את הרוסים פה? יושבים אצלו, לפי אמן זה היה 15,000, לפי הסטטיסטיקה שאני צריכתי לשחזר, אולי לא מלאה, פינו בערך 8,000, משהו כזה, פלוס מינוס כמה מאות, רוסים במצרים, שעולים לו כסף, הוא משלם את הנוכחות של דיוויזיית נונמם שיושבת ומגינה לו על העורף, ושל טייסים שמגינים לו על העורף, ושל מדריכים שמדריכים את הצבא, ושל קומיסרים שיושבים ליד מקבילים במטה הכללי ומפקחים עליהם, הוא אומר, בשביל מה אני צריך את כל זה? למה מראש הם באו? אז זאת אומרת, זאת שאלה, כאילו אתה שואל אותה... לא, הם באו להציל את מצרים מהפצצות העומק, מה זה? הם באו לשקם את הצבא המצרי אחרי 67. נאצר, שהיה מנהיג גוש הבלתי מזדהות, משך משיכה חזקה לעבר הגוש המזרחי אחרי 67. בחוסר ברירה, לא היה לו מישהו אחר. אבל סאדאת המשיך בזה, גם לא הייתה ברירה. אבל לאט לאט, הצבא המצרי מקבל ביטחון. תשמע, היו כמה אלפי קצינים מצריים, לא שהרוסים ימנו במצרים, שעברו קורסים ואקדמיות ובתי ספר בברית המועצות, שהמדריכים שלהם במצרים לא עברו אותם, והם כבר לא ראו את עצמם נחותים מול הרוסים, והתחילו שם חיכוכים של מי יודע יותר טוב. עכשיו, יש גם, הרוסים יושבים במצרים גם עם משפחות, ונשים מברית המועצות שמגיעים אפילו למצרים המסכנה והדפוקה אחרי 67, ומסתובבות בקניונים באלכסנדריה ובקהיר, ומנקרות את העיניים למצריות שלא יכולות להרשות לעצמם לקנות את מה שהן קונות. והרוסים שיושבים כבר שנה וחצי, שנתיים בשקט, בלי מלחמה, אז במה מתעסקים החל משלוח שאין לו מלחמה? בהברחות, בזהב, יוצאים בחופשות מולדת, לוקחים כמה דברים. כל מערכת היחסים בין המצרים והרוסים התחילה להידרדר.
והשילוב של שני הדברים האלה, בשביל מה אני צריך אותם, והם עושים פה רק צרות, מביא את הדעת להחלטה לסלק אותם. לא את כולם, נשארים היועצים שמדריכים בנשק שהם בכל זאת ממשיך לזרום, אבל את דיוויזיית הנומם ואת הטייסים המבצעיים, לא מדריכי הכיסה, וחלק מהכוחות שיושבים שם למטרות רוסיות, אותם הוא לא סילק. יש במצרים בסיסים שמשרתים את הצי הרוסי בים התיכון, במודיעין, בסיורי אוויר, דברים כאלה, הם נשארו במצרים, אבל הם לא שייכים לסכסור. כמו לתקיע בסוריה של היום, בסיס מים חמים לרוסים, זה אינטרס רוסי עוד מימי... לא, לא, בסוריה יש להם תפקיד גם בסוריה. במצרים יש צי הים התיכון שפרוס מגיברלטר עד הדרדנלים, והם נותנים לו שירותים. זה לא קשור לסכסוך הישראלי-ערבי בכלל. ביולי 72, אחרי שהרוסים אומרים לו לא על כמה מבקשות הנשק שלו, קורא לשגריר ואומר, חביבי, עד ה-17 ביולי או ה-18 ביולי, אני לא זוכר, אתם הולכים הביתה. והפינוי תוך חודש מסתיים. עכשיו, צעדת אחרי הפינוי פורש לווילה באלכסנדריה, ושובר את הראש עם עצמו כמה שבועות, ובסיומם הוא קורא לשר ההגנה, לצדק, ואומר לו, תודיע לצבא להיות מוכן למלחמה ב-15 בנובמבר 72. צדק לא היה מחסידי המלחמה, לא בלי מיג 23 ושאר הצרצועים. וכשסעדת ב-24 באוקטובר מזמן, בערך הייתי קורא לזה מטכ"ל מורחב, הם קראו לזה המועצה הצבאית העליונה, כדי לבדוק איפה עומדות ההכנות למלחמה, צריך להיות מוכן לה ב-15 בנובמבר, הוא מגלה שהקהל שלו בכלל לא יודע על מה הוא מדבר, כי שר ההגנה לא אמר להם. יומיים אחר כך, ב-26 באוקטובר, שר ההגנה הולך הביתה, סגן הרמטכ"ל הולך הביתה, מפקד הצי הולך... בגלל שהוא לא אמר, הוא הבין שיש חוסר נאמנות. בישיבה, כל מי שערער על ההחלטה של סעדת ללכת למלחמה עם מה שיש, בלי לחכות למה שהרוסים ייתנו, הולך הביתה. אחד ניצל זה מפקד הארמיה השנייה, שהרמטכ"ל מגבה אותו ומחפה עליו. אבל כל האחרים, כל מי שהתבטא נגד סעדת, הלך הביתה. עכשיו, אנחנו יודעים את זה לפרטים מהזיכרונות המצריים. אני חוזר להסתייגות שלי מהתחלת הדברים שדיברנו. כל אחד מספר שם סיפור קצת אחר. המכלול נותן את האווירה הכללית. אני לא חושב שאלה הם בדיוק הדברים שאנשים אמרו. גם המוקדם מאוחר שם, אם הייתה ישיבה אחת או שתיים, האם צדק קודם... דיבר עם המטכ"ל ואמר, תתמכו בעמדתי, ואחר כך הם הלכו לסעדת, ושם חלק תמך וחלק לא. אין לנו דרך לדעת את זה בביטחון מלא. אבל זה לא חשוב, אנחנו ידענו על הישיבות האלה. אמן ידע. הוא רק לא נתן להם את הפירוש הנכון. עכשיו, מהנקודה הזאת, 26 אוקטובר, אחמד ישמעיל עלי מתמנה לשר ההגנה, מתחילה הדרך למלחמה, לא קודם. כל האגדות אצלנו על כוננויות, או... אני ארחיב אולי קצת. אצלנו התפיסה הייתה שהצבא המצרי, צבא היבשה לפחות, מוכן למלחמה בכל רגע, והבעיה היא החלטה של סעדת. וראו כאילו בדצמבר 71 הם רצו ללכת למלחמה, ואחר כך בדצמבר 72, ומאי, אפריל מאי 73, וכל פעם הם נרתעו ברגע האחרון ולקחו רוורס. זה לא עבד כך. המלחמה לא הייתה עניין של החלטה, אלא עניין של תהליך. היה צריך לבנות את הכוח, היה צריך לאמן אותו, היה צריך לגבש את התוכנית, היה צריך לתרגל את התוכנית, זה לא עושים בין לילה, והם לא היו מוכנים לזה קודם. אתה גם טוען שגם הייתה חוסר הבנה בסוג המלחמה שתהיה, זאת אומרת, זה מה שכותר את הקודם עשה. מה היו היעדים שלה? טוב, אבל זה בעיות שלנו, לא שלהם. הם היו צריכים להתכונן, להכין מלחמה. לא, אני מדבר על הצד הישראלי. הצד הישראלי גם לא הבין מה סוג המלחמה שהיה. הצד הישראלי לא הבין כלום, הוא חי בסרט. הוא יצר לעצמו את התסריט וחי בתוכו. הוא לא הבין שום דבר, עד הרגע האחרון.
ועוד אחריו. התחליף של סאדאת לסיוע הרוסי היה ניהול מלחמה על ידי קואליציה ערבית, שחלק מהשותפות שלה ישלחו כוחות, אפילו סמליים, אבל ישלחו כוחות, ואלה שלא ישלחו כוחות ישלחו כסף, יממנו את המלחמה. סעודיה וקווייט, אולי היו צריכות לשלוח איזה טייסת אוסטרים, אבל בעיקר בלוב, הוא טיפה מהם למימון המלחמה. וגם ימשיכו בחרם באיזושהי פגיעה כלכלית בתומכי ישראל. לא, ויש הנפט, רגע, נגיע אליו. הנפט חלק מהסיפור. חלק מאי ההבנה שלנו. אבל המאמץ המדיני המצרי בשנה הזאת, שבין ההחלטה לבין היציאה למלחמה, הושקע בבניית הקואליציה הערבית, ובערעור התמיכה המדינית בישראל. זה בעיקר מדינות העולם השלישי, בלתי מזדהות, ועידת מדינות אפריקה, זה הזירה של האום, עם דיון חוזר במועצת הביטחון ביוני, שתכלית לא הייתה בו, אבל זה החזיק את הסרבנות הישראלית כאילו בכותרות. הכל היה מתואם ומתוכנן, והתפיסה של סאדאת הייתה עוד לפני שהוא הולך למהלכים מובילים למלחמה, שכל כך צריך להכין את העם למלחמה. צריך להבין, מצרים עד מלחמת יום כיפור לא נלחמה מאז ימי מוחמד עלי, או הממלוקים נגד נפוליאון, לא נלחמה מלחמה על אדמתה לאומית. היא ניהלה מלחמות על ידי חילות משלוח, כמו בארץ ישראל ב-48 או ב-67, זה גם היה בעצם חיל משלוח. עד שהגיעו לתעלה. כמו, אני יודע, המלחמות של מוחמד עלי בחצי האי ערב, או בתימן בשנות ה-60. העם המצרי לא ידע מה זה מאמץ לאומי. וסעדת היה רגיש לזה מאוד. והוא השקיע הרבה במה שהוא קרא הקמת, או בניין החזית האזרחית, או חיזוק החזית האזרחית. וזה בשבילו היה השלב הראשון, והתנאי ההכרחי בכלל ללכת למלחמה. אצלנו אף אחד לא דיבר על זה. ראו בזה את הסימנים לחולשות של סאדאת. לא הבינו שזה המאמץ העיקרי שלו בשלב הראשון בדרך למלחמה. אחר כך הוא צריך להכין את הצבא, אחר כך הוא צריך להכין את המלחמה, ואז אפשר לצאת למלחמה. את כל התפיסה הזאת של הכנה בשלבים והתקדמות משלב לשלב, לא הבינו את זה. זה חלק מהיוערה, זה חלק מהרעה. אתה גם אומר בעצם שגם אם ישראל לא הייתה מופתעת, והכל היה הולך פחות או יותר לפי הצורך הישראלי, גם אז התכנון הישראלי לקה בהרבה מאוד חוסרים, ולא היה תלוש ממציאות למעשה. תראה, בישראל היו שתי קונספציות, לא אחת. קונספציה אחת הייתה קונספציה מודיעינית, שהמצרים, היות והפסידו את המלחמה בגלל הפצצות העומק, לא יחדשו את האש, לא את המלחמה, את האש, נוסח מלחמת ההתשה, לפני שיהיה להם מענה להפצצות בעומק. בעיני אמן וחיל האוויר, מענה להפצצות העומק היה הפצצות בעומק ישראל. הם לא ראו בטילים תשובה להפצצות בעומק. בעצם מבצע מוקד מצרי, זה מה שאתה אומר. כן, בערך. ככה הם חשבו שהמלחמה תתחיל אם המצרים יהיו היוזמים. עכשיו, המרכיב השני של הקונספציה היה, לסוריה יש יכולות כאלה, אבל היא לא תלך למלחמה לבד בלי מצרים. עכשיו, זה הקונספציה של המודיעין. עכשיו, קונספציה זה לא מילה גסה. זאת אומרת, זה שלב הכרחי בכל תהליך חשיבה. אחרת, לא יוצא מאין סוף הפרטים שאתה צריך לבדוק. אתה צריך כמה דברים שהם תנאים, הנחות, שהם תנאים הכרחיים, היתר נובע מהם. הבעיה היא שההנחות האלה צריכות להיות בדוקות. והבעיה של הקונספציה המודיעינית הישראלית הייתה שהמצרים לא הפסיקו את מלחמת ההתשה בגלל ההפצצות בעומק. ההפצצות בעומק חדלו 5 חודשים לפני הפסקת האש. אחרי שהפציצו שם איזה בית ספר עם פנימיה צבאית ומפעל אזרחי, אז היו עוד 2 הפצצות בממדים קטנים. כל מה
חיל האוויר עשה אחר כך היה לעצור את תפילת מערך הפילים לכיוון התעלה. זה התחיל בעומק, אבל היעדים כבר לא היו מתקנים, מחנות, תפיסי הדרכה, אלא מחפורות של טילים, לפני שהטילים נכנסים אליהם. אז זאת הייתה הקונספציה המודיעינית, אבל הייתה גם קונספציה מבצעית, אגמית, שאמרה, קודם כל תהיה התראה. זה ההנחה שאי אפשר להתחייב לה. לפחות לא בלי להביא בחשבון שהאויב גם ינסה להונות ולהטעות ולמנוע את ההתראה. שנית, שגם אם לא תהיה התראה, הצבא הסדיר וחיל האוויר מסוגלים להגן ולחפות על גיוס המילואים, ועם גיוס המילואים לעבור להתקפת נגד ולצלוח לתעלה או ללכת לדמשק. סיני הייתה צריכה להיות מוגנת על ידי הצבא הסדיר. גיוס המילואים זה לא היה בשביל להגן על סיני, אלא כדי לצלוח לגדה המערבית. והרכיב השלישי של הקונספציה האגמית, שנקבע כבר בסוף 68, ולא השתנה למרות כל השינויים שחלו אחר כך, היה ש-300 טנקים מספיקים להגן על סיני. עכשיו, כל זה לא היה מחזיק מעמד גם אם היו מגייסים מילואים. אם היו מגייסים את המילואים, לא היו מפעילים אותם אחרת שהפעילו את הכוחות הסתירים, והיו שוחקים אותם על המאוזים, ומפסידים בלילה אחד, לא הוקדש לאחת אלא שלוש, שתיים. אז אולי מזל שלא גייסו את המילואים. מזל בעצם שלא הלכנו עם הגישה הפשטנית ילדותית של הימין, שאומרת, אם היינו מגייסים, לא היינו מפסידים כל כך הרבה אנשים. אז כן, זה מה שבגין אמר, למה לא קירבתם את הכלים? גם מנחם בגין יכול להגיד גישה ילדותית, בסוף פוליטיקאים מדברים אל ההמון, והם לא מדברים אל חוקרים שמכירים את הכל לפני ולפנים, והיו עוזרי מחקר בוועדת הגרנט. שנה, זה לא היה צריך לשכנע אותי בזה. צריך להבהיר את הנקודה הזאת, כי זאת נקודה חדשה שאני מעולם לא שמעתי עד הספר שלך, ולא שבגלל שהיא מופיעה רק בספר שלך, או שזה ניתוח שלך היא לא נכונה, אלא אני חושב שראוי להעלות אותה לסדר יום הציבורי, שבעצם צריך לדעת איך להפעיל צבא, לא מספיק לגייס מוקדם, ולא לפחד, ולהילחם כמו נמרים. צריך לדעת שתהיה תפיסת ביטחון, איך מגינים ואיך מתקיפים. זה עוד יותר בסיסי מתפיסת ביטחון. זה מקצוענות ברמה הכי אלמנטרית. תשמע, לצהל לא הייתה שום תוכנית הגנה. היו לו תוכניות הגנה ב-67, עם מדינת ישראל הקטנה, ובתקופת ההמתנה את כל הדרך מניצנה עד צומת הנגב חפרו במוצבים משני צדי הציר. אבל אחרי המלחמה הגנה, בעיקר אני אולי עושה עוול לברלב. ברלב כן חשב במושגים הגנתיים, ברלב לא רצה לצוח את התעלה. אני מדבר כשהוא היה רמטכ"ל, לא כשהוא היה מפקד חזית הדרום. אבל מיום שהרמטכ"ל אלעזר נכנס לתפקיד, הגנה הפכה להיות מילה גסה. לא דיברו, לא דנו, לא היו דיונים תורתיים, לא היו תרגילים. בכל תרגיל גדול היה שלב ראשון שהמצרים צלחו, שעתיים נפנפנו אותם וצלחנו את התעלה לצד השני. זה עוד הרבה לפני תפיסת ביטחון. הגנה זה חצי האומנות הצבאית. תורת הלחימה של צה"ל, אתה אומר, לא הותאמה. זאת אומרת, אם תורת הלחימה של בן גוריון הייתה להעביר את הלחימה לצד השני כשיש לך גבולות צרים, אבל עכשיו שיש לנו עומק אסטרטגי כמו בסיני, התפיסה הזאת צריכה להשתנות, לפחות בסיני, התפיסה הזאת צריכה להשתנות. זה עוד לפני העומק האסטרטגי. נכון שאצל בן גוריון, מה שצריך להכתיב תפיסת ביטחון זה המציאות הגיאופוליטית. עכשיו, בן גוריון התמודד עם מציאות גיאופוליטית של גבולות שאי אפשר להגן עליה. אז הוא המציא את המונח של העברת המלחמה לשטח האויב בהקדם. מה המשמעות של זה? בהתחלה זה היה הגמר שמחפה על הגיוס, וכעבור שבוע שגומרים להתגייס, מתחילים לדבר על התקפת נגד, וראו שהמדינה לא תשרוד את זה. אז עברו למה שנקרא התקפת נגד מקבילה. כלומר, כשרואים שהמצרים נכנסים לסיני, מתחילים לגייס, וברגע שהם מתחילים לתקוף, תוקפים אותם. בגלגול השלישי זה הפך למלחמת מנע. אנחנו לא יכולים להיות בטוחים שנשרוד, גם אם נתקוף במקביל, לכן אנחנו בגבולות ההם חייבים להיות היוזמים. עכשיו, מה שהתפתח אחרי 67, שהמציאות הגיאופוליטית השתנתה לגמרי, אבל לא נעשה שום דיון רציני איך מתאימים את תפיסת הביטחון
למציאות החדשה. במקום זה העלו שלוש סיסמאות, ששלושתן קרסו ביום כיפור. אחת הייתה הרתעה. הרתעה זה יופי של מילה גם היום, רק זה פסיכולוגיה, זה לא תפיסת ביטחון. אתה אף פעם לא יודע מתי הצד השני מפסיק להיות מורתע, כמו שהיה באוקטובר 72, ומתחיל להכין מלחמה. אתה חושב שאתה ממשיך להרתיע, כמו שאנחנו חשבנו, עד הרגע האחרון. וחיינו בסרט. עכשיו, הדבר השני זה, או האלמנט השני, זה ההתראה. עכשיו, זה לא שאמן טעה בהערכת הידיעות המטריעות לפני המלחמה. אתה יכול לטעות בהערכת ידיעות כשיש לך ידיעות שאומרות יש מלחמה, ומולן יש ידיעות שאומרות אין מלחמה, ובאמצע יש ידיעות שהן לא רלוונטיות למלחמה, רעשים או כל מיני דברים אחרים. כאן לא הייתה בכלל שאלה. כל הידיעות דיברו על מלחמה והאמן הכחיש אותה. הוא לא טעה בהערכה שלהם, הוא לא התייחס אליהם מלכתחילה, הוא הכחיש אותה. המושג השלישי זה הכרעה. עכשיו שוב, הכרעה זה עניין קצת פסיכולוגי. טוב, מה זה בדיוק? אני יכול לתת דוגמה, נגיד טנק בודד. לא, אני אסביר כבר. היה פעם דיון כן רציני בסוף שנות ה-80, על מה זה הכרעה. אהוד ברק אז היה מראש אג"ם, והוא בא אלינו לקורס מח"טים והציג, הוא כתב אז גם מאמר באחד המערכות, איזה ביטאון יותר אינטלקטואלי צבאי, שהוא ניסה להגדיר מה זה הכרעה, והוא כל הזמן השתמש במושג השמדה. ואז השאלה עולה, מה זאת השמדה? וניקח את דוגמת הטנק הבודד, פגעת לו במזכור, הוא לא מסוגל לזוז, אבל הוא ממשיך לראות, הוא מושמד או לא, או לחילופי, פגעת לו בטובה או בחיבור שלו לצריח, הוא יכול להמשיך לנסוע, אבל הוא לא מסוגל לראות, הוא מושמד או לא. דבר שלישי, הרגת את אנשי הצוות, הטנק מושמד או לא, אפשר לשים אנשי צוות חדשים. זאת אומרת, הכרעה זה מושג עמום מאוד, יש יחידות, הוא ניסה להסביר את זה בזמנו, באחוזי השמדה, כמה כלים מתוך איקס של יחידה, הצלחת לפגוע על מנת שהיא תחדל לתפקד כיחידה. אבל יש יחידות שמחדלות לתפקד כיחידה, כשיש להם שני הרוגים או שני פצועים, ויש יחידות שממשיכות, גדודים נגיד, שממשיכים להילחם עם 40-50 הרוגים. אז גם זה לא קנה מידה. בעצם לא הייתה לצהל, תפיסת ביטחון, היו לו סיסמאות, והוא פעל לפי סיסמאות ולא לפי מחשבה. אוקיי, איך אתה היית עורך את הצבא למתקפת, אתה קורא לזה מתקפת מגננה ולא בלימה, זאת אומרת שאתה צריכה להיות בהתאם, זאת אומרת, אם אני מבין מיכה, בעצם אתה נותן לצבא מצרי להיכנס, איך אתה... הגנה ובלימה זה לא שזה מילים שונות, זה מושגים הפוכים. כן, אני אומר, זה מה שאתה כותב בספר, נכון. הגנה זה צורת קרב שאתה מפצה על נחיתות ביחסי כוחות, על ידי זה שאתה מוותר על שטח ומנסה למשוך את האויב למלכודת. בלימה זה ככה, אתה עוצר אותו, אתה לא נותן לו להתקדם, זה בדיוק ההפך מהגנה. אז אתה יכול לתאר איך אתה מתאר את שדה הקרב בסיני, כשישראל עושה בעצם קרב הגנה, למשל? כן, בהחלט. תראה, העונש הכי גדול של הצבא היה המעוזי, ו... לזכותם של, גם של אריק וגם של טליק, אפשר לומר שהם התריעו על זה כל הזמן, שבמלחמה אנחנו נצטרך להתעסק במעוזים, במקום להתעסק במלחמה. עכשיו, כשדדו נהיה רמטכ"ל, אצל בר לב, ובר לב דיבר במושגים של מלחמת ההתשה, ובמלחמת ההתשה המעוזים מילאו את תפקידם, לא הייתה סיבה לפרק אותם. אבל אחרי מלחמת ההתשה, הוויכוח אם צריך מעוזים או צריך מה שקראו, וזה שוב, זה קיבוץ מילים, הגנה ניידת, זה לא הגנה, זה להחזיק את הקו באמצעים ניידים, זה לא לוותר על שטח ולנהל קרב הגנה במטרה. אז זה לא, אבל קראו לזה הגנה ניידת, בסדר.
טליק חידש את הלחצים, ושרון כבר היה אלוף פיקוד דרום, מצטרף אליו. עכשיו, דדו לא בדיוק הכיר את חזית הדרום על בוריה, כמו שהוא הכיר את הצפון. הוא היה אלוף פיקוד צפון, אחרי זה סגן הרמטכ"ל. זאת אומרת, תנו לי זמן, אני רוצה לרדת לשטח, ללמוד אותו, לראות. ירד, עשה איזה שניים, אולי שלושה סיורים בסיני, ואחר כך כינס דיונים, שדנו בתפיסת ההגנה על סיני. עכשיו, הדיונים הסתיימו בפשרה. הפשרה זה היה הדבר הכי גרוע שיכול היה לצאת מהם. אפשר היה להשאיר את המאוזים כמו שהם. מה שאריק הציע זה להשאיר אותם בגזרה הצפונית, מכאן תרה צפונה, כי שם אי אפשר לפרוס טנקים ולתמרן איתם ולנייד אותם ולזוז איתם על שיהיו מאוזים, ומכאן תרה דרומה לסגור את המאוזים ולבנות על הגנה באמצעים ניידים. תצפיות שיכנסו למאוז בבוקר ויצאו בערב, וטנקים שיסתובבו ומערבים שישתנו וכך הלאה. עכשיו, מול צירי הפריצה המתוכננים או הצפויים, לא המתוכננים, הצפויים של המצרים, היו אשכולות של מאוזים, שלושה, ארבעה, שהיו בנויים עם אפשרות לחיפוי הדדי, זה היה סדר גודל של פלוגה, לפעמים קצת יותר, תוספת של נשק מסייע. מה החליטו? שבכל מקום כזה יישאר מאוז אחד, ואת היתר נדלל. אז השאירו שם מאוזים תת-תקניים, תת-מאוישים, בלי נשק אפקטיבי, בלי יכולת להגן על עצמם אפילו, וכל הזמן, כשפרצה המלחמה, רצו לחלץ אותה. עכשיו, אם היו שם אשכולות של מאוזים, אני לא יודע אם זה היה עוצר את המצרים, זה ודאי היה מעכב אותה. זה היה נותן איזשהו בסיס מוצק לפעילות של טנקים כלפי אזורי הצליחה. המצרים חצו את התעלה בתרגיל חד צדדי, בלי אויב. כי הטנקים כן. לא רצו מול הגשרים. וחיל האוויר שהפציץ את הגשרים, א', ספק אם הוא פגע, אבל גם אם הוא פגע, זה גשרי מפרקים, אז הוא פגע בפרק, אחרי חצי שעה החליפו אותו. מי שחשב שהוא יעצור את הצליחה עם חיל האוויר, לא הבין על מה הוא מדבר. הוא לא הכיר את הגשרים המצריים. עכשיו, כשמדברים על התקפת נגד בשמיני באוקטובר, ואומרים לתפוס טרמפ על גשר מצרי, אותו דבר, טנק ישראלי לא יכול היה לעבור על גשר מצרי, הוא רחב מדי, הוא היה נופל למים. אבל על זה בנו את התקפת הנגד, ואף אחד לא העיז להעיר. אז אם אני יכול לסכם בדוגמה אחת, שהיא דעתי הכי קולעת, מהלך ספטמבר 73, המטה הכללי קיים סדרה של שלושה דיונים של הערכת מצב, לא בעקבות המהלכים הסורים ברמה, התקנו כל דיון כזה, אלא בעקבות ההתעצמות הערבית, משלוחי הנשק שחודשו מברית המועצות במרץ, ופניות שעשו במערב, ורכש סעודי וקוויטי ולובי במערב, שפחדו שזה בעצם מיועד להספקה למצרים ולסורים, ובאותו זמן הייתה תוכנית חומש חדשה שהממשלה ישרה ביולי 73, והיו סימני שאלה אם היא מספיקה מול ההתעצמות הערבית. אז קיימו סדרה של דיונים שלא שמע נציג, מה הערבים מקבלים ומה הם צפויים לקבל, ואיך זה משפיע על יחסי הכוחות וכך הלאה. וכשהרמטכ"ל מסכם את הסדרה הזו בראשון באוקטובר, חמישה ימים לפני המלחמה, כשכבר יש התראות מכאן ועד הודעה חדשה, המלך חוסיין וסוכן כזה וטצה כזה, לא ניכנס לכל הפרטים. אז הרמטכ"ל מסכם כך, טוב, תראו חברים, אם כל מה ששמענו כאן באמת נכון, אז אנחנו צריכים להניח שמלחמה תפרוץ לא ב-78, אלא ב-76, אולי אפילו בסוף 75. עכשיו, צבא, אף אחד לא מערער על זה, אף אחד לא מציג סימן שאלה או מאיר משהו, כלום. זה עובר ככה. צבא שזה הסט אוף מיינד שלו, חמישה ימים לפני מלחמה, לא משנה מה יקרה, הוא לא יכול להחליף דיסקט. אז כל מה שיקרה אחר כך כבר לא שינה. זה הוביל למה שקרה בשישי באוקטובר. ואם היו מעלים עוד גדוד או פחות גדוד, או מגייסים את המילואים 12 שעות קודם, לא הייתה לזה שום השפעה. אני רוצה בהקשר של הדברים שאתה אומר, לדבר קצת על אשרף מרואן. דבר ראשון, השאלה הכי חשובה היא האם הוא סוכן כפול, בעצם סוכן גם של המצרים וגם שלנו, או בכלל סוכן רק של המצרים שנועד בכלל להטעות אותנו. והשאלה השנייה
היא, בהנחה והוא סוכן של המצרים, למה הוא שלח לנו תוכניות כאלה איכותיות, במיוחד קרוב למלחמה, נתן לנו מידעים כאלה טובים ב-24 שעות לפני המלחמה, סיפק לנו את כל תוכנית הצליחה המצרית, ואם הוא לא, אז אני אשמח אם תענה כלבבך. אף אחד לא טען שאשרף מרואן סוכן כפול עד שנת 1993. זה לא עלה בשום מקום, לא בוועדת אגרנט, לא בתקשורת, לא בציבור, עד שאלי זעירה פרסם את הספר שלו, והעלה לראשונה את הטענה. זה קשקוש. הוא לא היה סוכן כפול, אין שום עדות לזה שהוא היה סוכן כפול, עד כמה שאני יודע, ואני יודע. אז פשוט אין מה להתווכח על זה. הוא לא. עכשיו, יש בעיה אחרת, שלא פחות שמו לב. אשרף מרואן הביא יופי של חומר. לא תמיד הוא הבין את המשמעות שלו, כי הוא לא היה איש צבא. הוא יכול היה להביא תוכנית מבצעית, אבל הוא לא ידע מה החלקים החשובים שלה, ומה החלקים הפחות חשובים. וכשאתה קורא את הטקסט של ההודעה שלו על פרוץ המלחמה, זה מאוד בולט. הוא נגרר לכל מיני סמטאות ללא מוצא שם, שאין להם שום חשיבות. והעבירו ספינות ללוב, והזיזו פה, זה לא שייך לתוכנית המלחמה. אבל הוא היה, כן, הוא היה מופקד על יחסי מצרים-לוב, מטעם סעדת, אז הוא ידע לוב, אז הוא הכניס את זה. הוא לא יכול היה לדווח מה שהוא לא ידע, והוא לא יכול היה להסביר את מה שהוא לא הבין. גם אם הוא הביא את זה, כלומר הוא ידע, אבל הוא לא תמיד הביא. דרך אגב, בזיכרונות של הגנרלים המצרים, הוא מופיע? זאת אומרת, הוא... לא שאני נמצאתי אותו. המצרים לא מתייחלים לה גם בתור בוגד אחרי 93? לא, הוא המשיך למלא תפקידים בכירים עד שסעדת נרצח, אני חושב. אחר כך הוא הפך לאיש עסקים פרטי. עד שהמשהו של ברגמן לא רונן, השני, אהרון ברגמן, לא חשף אותו בלונדון, גם לא קרה לו כלום. אבל הטענה הזאת של סוכן מופרח זה אוטוסוגסטיה מאוחרת של אלי זעירה. גם שמעון מנדס טוען את זה, וכתב על זה לא מעט. אין פה שאלה בכלל, לא צריך להתעסק עם זה כל כך הרבה. אני רוצה שמכאן נעבור לסוגיה שכתבת עליה הרבה, ואתה מנתח באופן אנליטי ומאוד מאוד מעניין את תפיסת הביטחון של ישראל, של הרתעה, התראה והכרעה. ואתה אומר בעצם, כל תפיסת הביטחון של ישראל שהיא מבוססת על הרתעה, זה בעצם סוג של משחק פסיכולוגי. ישראל מנסה להרתיע את חמאס, ואיך היא יודעת אם הוא הורתע או לא הורתע? היא לא יודעת. עד שהיא מגלה שהוא כבר לא מורתע, ואז כבר מאוחר מדי. ואז מה עושים? נכון. אז דבר ראשון, אני אשמח אם תפרט קצת על התפיסת הביטחון של ישראל ועל הכשלים שבה. דבר שני, אני אוהב אלטרנטיבות. לא רק ביקורת, אלא גם אלטרנטיבה. איזה אלטרנטיבה יש לתפיסת ביטחון של, שנקבע אז בימיו של בן גוריון? כמובן לא נוסחה באופן כזה, אבל אני אשמח לשמוע. תשמע, אני חושב שהדברים הם די פשוטים. ברגע שיש לך מרחב תמרון ועומק, אז אתה צריך לנצל אותו. אתה לא חייב להיות זה שפותח במלחמה. אתה יכול גם לספוג, אבל אתה צריך להיות בנוי לספיגה. עכשיו, בשלושת העמודי התווך האלה, ההרתעה, התראה, הכרעה, מה שחסר בעיניי, וחסר מגמר 67, זה כושר הספיגה. עכשיו, כושר ספיגה לא אוהבים לדבר עליו, כי זה נושא נורא רגיש, זה לא רק כושר ספיגה צבאי, זה גם כושר ספיגה של החברה האזרחית. זה בדיוק מה שסעדת כן שם לב וכן דאג לחזק, ואצלנו מפחדים לגעת בזה. יש רגישות בחברה לעבדות, אגב, זה דברים שבמתי הכללים מדברים עליהם כבר בזמן מלחמת ההתשה. וזה פרה קדושה, אסור לגעת בה. התוצאה היום, כשחייל נהרג זה ילד שלנו נהרג, וכשאזרח נהרג אז אזרח נהרג. מה שאמור להיות ההפך. נכון. הרבה, דרך אגב, גם אנליטית זה ההפך. לחייל אין ילדים בדרך כלל. אם הוא לא, אם הוא לא מילואים ניק, זה מצער לראות אדם בן 18 נהרג, אבל בינינו, אם אני מעדיף שמישהו יהרג,
זה חייל בן 18, ולא אבא בן 40 עם ילדים? בוא נאמר שאנחנו מעדיפים שאף אחד לא יערק. אבל כש... זו אמירה ילדותית. ישראל מתחילה לגייס גיוס כללי בדצמבר 1947. מה שמגביל אותה זה מקורות כספיים, ולכן ההחלטות הן לגייס, למעט בעלי מקצועות וכאלה שאין להם תחליף, לגייס רק שנתונים עד גיל 25 ורווקים, בדיוק בגלל מה שאמרת. אבל לא רק, אני כאן גם מבחינת הפגיעה הנפשית רגשית, כשילד גדל לאורך כל חייו... לא, הפגיעה הנפשית רגשית, אני לא הולך להתחרות עם אף אחד, ולהגדיר מי נפגע יותר פגיעה רגשית או נפשית. נהרגו לי חברים כשהייתי בן 18 או 19. זה פגיעה, זה לא יעזור. וראיתי הורים בגיל, כשאני הייתי בן 18-19, פגיעה. לא, הייתי נזהר מאוד לא להיכנס פה להשוואות, ודאי לא כמותניות. כן, אבל בשום ספק, החברה הישראלית צריכה להבין שבשביל לחיות כאן חיי חירות וחופש ועצמאות מדינית, אנחנו צריכים לדעת לאבד חלק מטובי בנינו, ושיש לחופש הזה מחיר. אלתרמן קרא לזה מגש הכסף. אתה תלוי על איזה חברה אתה מדבר. אריק שרון, בתקופת מלחמת ההתשה, באחד מדיוני המטכ"ל, אם אני זוכר נכון, מדבר על זה שמלחמת ששת הימים הייתה מלחמה יקרה מאוד, לא הרבה פחות ממלחמת יום כיפור במונחים של הרוגים פר יום לחימה. אבל כמו שאריק הציג זה אומר, אבל היו הישגים, בהישגים פיצו על הקורבנות, ולכן החברה הייתה מוכנה לשלם אותה. במלחמת ההתשה אין הישגים, יש הרבה פחות קורבנות, ההגזמות הן פראיות. סך הכל נהרגו בחזית המצרית 278 איש, אתם דיברו על 1,000 ואפילו הרצל שפיר בספר שלו מדבר על מעל 800, לא מבין איך הוא הגיע למספר הזה, אבל הוא אומר אין הישגים, אז לא מוכן, אז כל קורבן נראה מיותר. אני רוצה להציב איזו אלטרנטיבה. אתה יודע, תמיר התחיל את הרעיון באיזושהי גישה ימנית למשהו. נרטיבית, לא חשוב. נרטיב ימני הם נרטיב צמאלי. אז אני רוצה לשחק עכשיו את התפקיד של הימני הסערורי הקיצוני, אוקיי? בואו נניח שישראל, אוקיי? דרך אגב, מתעקשת, לדעתי גם בצדק, על שער משך, אחרי שסגרו את מצרי טיראן, ישראל רוצה להבטיח את נתיבי השייט שלה, לפחות עד שמה, ורוצה להתעשק, אתה יודע מה? להתעקש גם על שליש מסיני, מה שגולדה בהמשך דיברה כאיזושהי התעקשות ישראלית. מותר לנו, וכמו שמותר למצרים, בגדול מותר, אני אומר, לפתוח בחזית מלחמה כדי לשפר תנאים למסע ומתן, גם לישראל מותר לעשות פעולות צבאיות, א' כל, אתה יודע מה, גם בשביל להגיע לאיזשהו הסדר חלקי אחרי מלחמת ההתשה, במיוחד אחרי שהם קידמו את הטילים, או כדי להתעקש על האינטרסים שלה במסע ומתן. גם החשיבה הישראלית הזאת היא לא קיימת, לדעתי גם היום, של מותר לנו גם להיות יותר אסרטיביים בעניין הזה. תראה, הבעיה פה היא לא של אסרטיביות, אלא האם יש בזה תכלית. תראה, אנחנו קידשנו את שער המשך, המטרים עשו מאיתנו צחוק, הם הטילו את ההסגר בלבב אל מנדל. נכון, שזה גם חוסריה אסטרטגית, גם חוסריה אסטרטגית לגבי הזרועות, זאת אומרת, חיל האוויר נחשב הזרוע אסטרטגית היחידה שלנו. לא, חיל הים כבר עבד שם, בגלל בעיות פחה, לא בגלל המצרים. ההתקפה על קורל סי, את המיכלית שהותקפה שם. אבל הבעיה היא אחרת. מה שסעדת ביקש להוכיח בעניין הזה, זה שההתעקשות תחשה לכם על שער משך היא מיותרת. אם נגיע להסכם, אז זאת תהיה לכם בעיה, ואם לא נגיע להסכם, אז אני אסגור אתכם, בבא בן מנדל. אז מה עוזרת לכם שער המשך? אז זה לא סותר, אז אני אומר עוד יותר מזה. אנחנו צריכים לדאוג לאיזושהי זרוע אסטרטגית, שגם תוכל לפתור, כמו שיש את הצוללות היום, בוא נאמר ככה, אחד מהדפקים של הצוללות, זרוע אסטרטגית שתוכל לשמור על האינטרסים שלנו בבא בן מנדל. הצוללות לא פתרות את בבא בן מנדל, הן נועדו לדברים אחרים, בוא נדבר על זה. על בבא בן מנדל יש דרכים ל... לטפל בזה, לאו דווקא באמצעות חיל האוויר או חיל הים. זה מה שאני אומר. יש עוד כלים. בסדר, עושים את זה גם. עשו את זה עד ועושים את זה גם היום. אחד הדברים שהתריעו לחיל הים, שזה לא תרגילים, אלא פה הולכת להיות מלחמה,
הייתה הפלגה של שתי פריגטות מצריות לבאבל מנדל. עכשיו, מה שעורר את התשומת לב של חיל הים לא היה זה שהם הפליגו, כי הציגו את זה שהן מפליגות לפקיסטן לתיקונים במספנות, אבל הזעיקו את אנשי הצוות בלילה. ואז אמרו, אם זה שט לתיקונים במספנות, אז יודעים זה כבר כמה חודשים, אז לא צריך להזעיק את הצוות בלילה. וזה עורר סימן שאלה. עד כדי כך שהכניסו את חיל הים לחבוננות למלחמה, ואז באמן והגיעו אותם, ואמר, אין מלחמה. אז החזירו את המצב למה שהיה קודם. אבל זה דוגמה, סעדת חלק מהמטרות שהוא הציב לעצמו במלחמה, היה להרער את תפיסת הביטחון הישראלי, או את מה שהוא קרא השחצנות הישראלית, בהחלט. והוא הצליח, בגדול. תראה, האיש היה מנהיג רציני, הוא היה דיפלומט גאון, אני חושב שהיה דיפלומט גאון. אסטרטג. האמת היא, אחד הדברים המעניינים שלסדאת לא היה כמעט שום מודיעין על ישראל, לפחות לפי עדותו, ולנו היה המון מודיעין, לנו היה המון מודיעין עליהם, ואף על פי כן, מי שהפתיע את מי, זה דווקא הוא אותנו ולא אנחנו אותו. נכון, ומה הוא אמר? אין לי מודיעין, אבל יש לי אינטואיציה. והאינטואיציה שלו הייתה טובה. עכשיו, מודיעין ברמה שהם היו צריכים, כלומר, מודיעין שדה על הכוחות שאיתם הם ייפגשו בקו, היה לו בשפע. לא חסר להם. היה להם את מפת סיריוס, והיה להם תצפיות והאזנות, והם ידעו בדיוק באיזה צירים הטנקים נוסעים למעוזים, ואיפה העמדות שלהם בדרך. והבחינה הזאת היינו ספר פתוח בשבילם. אנחנו ידענו את כל טבלאות התקנים של הצבא המצרי, אבל לא ידענו איך פלוגה נלחמת. עד כמה מפת סיריוס שהם תפסו שיחקה תפקיד בהצלחה המצרית, לדעתך? תראה, לא הרבה, אבל בהחלט הייתה לזה משמעות, כמעט שלא החליפו אותה. במצב רגיל, את המפות היו צריכים להחליף ערב מלחמה. רגע, בישראל ידעו שלמצרים יש את המפה הזאת לפני המלחמה, שהם תפסו את המפה הזאת כבר? אני לא יודע, אני ממש לא יודע. אני יודע תפסו מפות כאלה במסמכי השלל, אבל אני לא יודע אם ידעו. אתה אומר שישראל ידעה את כל התקנים בצבא המצרי, אבל לא ידענו איך פלוגן נלחמת. אתה יכול קצת להרחיב על זה? זה קצת לא מובן? כן, תראה, שאלו בוועדת אגרנט את אריה שבן, זה ראש אמ"ן למחקר, מה ידעתם על הצבא המצרי בגדול? ידענו על תרגילים גדולים, ידענו על התקנים והסדק ומספרי יחידות, אבל לא היה לנו מעקב אחרי תרגילים של פלוגה או גדוד או חטיבה או עובדה. זאת אומרת, איך בפועל הדברים האלה עובדים בשטח, לא היה מושג. וכשאתה קורא זיכרונות מצריים, ואלה הרבה יותר אמינים, כי זה בלי החשבונות הפוליטיים, של מחטים או ממפאים או ממנים, זה הרבה יותר קרוב למה שהחבר'ה שלנו מספרים שהם ראו. זה ברור שמדובר על אותה מלחמה. כשאתה בודק מה אומרים באמן, אז זה סרט אחר. אני מקווה שהיום המצב הוא יותר טוב, אני לא בטוח. אני מקווה מאוד שהמצב היום יותר טוב. אני האמת נוטה להקשיב, לאלוף במיל בריק, ולניצב משנה בדימוס פיני חזקלי, ולעוד כל מיני מטריים בשער. דרך אגב, בוא נגיד את האמת, עדיף להקשיב למטריים בשער, גם אם הם קצת מגזימים, כדי לא להגיע לקטסטרופה, מאשר להירגע. אני לא חושב שבריק מגזים, אני חושב שיש פה בעיה אחרת לגמרי. יש פה דו שיח של חרשים. בריק מדבר על מלחמה בנוסח מלחמת יום הכיפורים. וכל מה שהוא אומר על המוכנות של צה"ל למלחמה כזאת, כנראה צודק. המטה הכללי היום לא מדבר על מלחמות כאלה. ולמה שלא תיפתח? הוא מדבר על סייברים ועל F-35 וחמקנים ומבאמים וכוחות מיוחדים. זה עולם אחר. השאלה האמיתית היא האם מישהו במנהלים של היום מוכן לחתום שלא תהיה עוד מלחמה כמו מלחמת יום כיפור. ואני לא בטוח שהם מוכנים לחתום על זה. אבל מצד שני, הם לא עושים שום דבר כדי להתכונן לדבר כזה. אני רק אשאל אותך אולי איזו שאלה, אתה סיימת את הטרילוגיה הזאת, מה הפרויקט הבא שלך? בכתיבה או בתיעוד? מה אני רוצה לעשות שאני אהיה גדול? אני עוד לא יודע. אני שנה בפסק זמן,
תלמנתי צורות אחרות. עוד שנה אני אחליט, אני לא יודע אם אני אלך על עוד פרויקט גדול, אני לא יודע אם יש לי זמן לזה. אני כבר מתקרב לשמונים, צריך להביא בחשבון 10 שנות עבודה, זה לא פשוט. כשאני רואה את המרץ שיש לך, אני חושב שיש לך את זה. כן, שאלה מה הוא יגיד. פרופסור יואב גלבר, היית לנו לעונג, תודה רבה על המחקר המעמיק שלך, וכמובן אנחנו ממליצים לקרוא את הספרים שהם גם מעמיקים, וגם מאוד מדוקדקים בכל הפרטים, ואני ככה אומר כהמלצת קריאה, אפשר לקרוא את ההקדמה, ומי שזה מספק אותו מעולה, ואפשר לדפדף בספר, כי באמת הספר כולל כל פגישה ופגישה חשובה שהייתה שם, אז מצד אחד הוא מאוד מוכיח את התזה שלך, ומצד שני, כל אחד יכול לקרוא בסגנון שלו את הספרים שלך. אז תודה רבה על השיחה הזאת, ואנחנו ממליצים לכולם לקרוא את הספרים. לילה טוב. לילה טוב, תודה. על המשמעות, פודקאסט פילוסופי פוליטי. שלום, מה שלומכם? לאחרונה התחלתי לעשות סיפורי חיים לאנשים מבוגרים, לסבא ולסבתא, לנסות לסכם את סיפור החיים שלהם שהם כל כך רוצים שישמר לדור הבא ושאתם כל כך רוצים שישמר אתכם, ולהקליט אותו הן בווידאו והן בסאונד. בראיון איתי על כוס תה טוב אצלם בבית כשיעבור גל הקורונה הנוכחי. אז למי שרוצה לפנות אליי ולקבל הצעת מחיר וגם כמה דוגמיות, 0505-77-0586, 0505-77-0586, או במייל macdortals@gmail.com, macdortals@gmail.com. מוזמנים לפנות אליי ונתראה.